ערב טוב, שיחות עם מלחינים במרכז פליציה בלומנטל למוזיקה, והפעם זכייה גדולה, הישר משדה בוקר, מיכאל וולפה. מיכאל וולפה מכר ותיק, עשייה מטורפת לאורך השנים, ואני אפילו לא יודעת מאיפה להתחיל. אני מסתכלת על התקליטורים שהבאת, שזה בטח רק חלק מכל ההקלטות ומכל הביצועים שהיו עד כה. ויחד עם זה אני בכל זאת נתחיל מאיפשהו, וזה האהבה שלך לזמר העברי ולטיפול שלך בזמר העברי בכל מיני צורות, הן בהוראה והן בהפקת סדרות קונצרטים. משהו על זה. טוב, בשבילי הזמר העברי זה האדמה, זה המוזיקה העממית שלנו, זה החומר, החומרים לעבוד איתם. וזה הכל, זה תבנית נוף המולדת שלנו. וזה מספר את כל הסיפור, גם את הדברים הטובים וגם את הדברים הלא טובים, גם את הדברים המביכים. הכל ביחד. הכל ביחד. וכשמטפלים בזה, אז גם לומדים המון על העבר, מבינים יותר. ומעבר להכל, יש שם שחיות חמדה שלא תאומנה. כן. אני חושב שבגלל מפגש התרבויות שהיה פה וממשיך פה. ממשיך. אז נוצרות מלודיות מורכבות ביותר, שאף אחד לא יכול בכלל להסביר מאיפה הם באו, כי הם באו מכל קצווי תבל. וזה מתחיל ממש מההתחלה, כבר במאה ה-19. אני חושב שמשהו בשירי חיבת ציון, כבר היה בו גם מפגש תרבויות, אמנם באירופה, אבל גם היה שם מפגש של מזרח מערב, וגם הייתה שם איזו תשוקה עצומה. למשהו. כן. כבר משיר כמו מסעת נפשי של מאנה, של המצייר, ועד שירים שאני שומע היום, יודע, דרך השלום של כן. פאר טאסי. לא, גם ההתמצאות, גם המעקב אחרי כל השירים, וכמובן הטיפול בהם מאוחר יותר בתזמורים, ו גם בדרך ההוראה שלך אתה משתמש בזה כחומר גלם, נכון. או כבסיס להבנה של איפה אנחנו נמצאים. וואו, זה נורא מעניין. יש כאן המון היבטים, לא נוכל להקיף את הכל, אבל הדבר החשוב לומר זה שהיום הרבה מאוד אנשים צעירים לא מכירים שירים נכון. עבריים. אגב, לא רק שלא מכירים זמר עברי קלאסי, יש ילדים בארץ שלא מכירים את עומר אדם. אם הם לא גדלו בסביבה שיש את עומר אדם, אז גם את זה הם לא מכירים. כמו שיש ילדים שלא מכירים את אברהם פריד. כן. או את אהרון רזאל. או, זאת אומרת, יש... אבל אין... אפילו שלמה ארצי, למשל. שלמה ארצי וחווה אלברשטיין? הבדואים שגרים על ידי לא מכירים את שלמה ארצי. זאת אומרת... אין איזה חוט מקשר לכל האוכלוסייה? אז זהו, שיש חוט מקשר, רק אף אחד לא יודע שהוא קיים. למשל, כמעט כל השירים הם במינור. זה ממשיך. חלק גדול מהשירים הם במינור. וגם אני חושב שבטקסטים תמיד יש משהו רתום, משהו פוליטי, משהו חברתי. בשיר האהבה הכי נאיבי שיש, גם בפופ המזרחי, תמיד יש איזשהו משפט מסגיר. שאפילו לא מודע של המשורר, שלוקח אותנו לאיזושהי אמירה שהיא מעבר לנושא הרומנטי עצמו של השיר. אתה מרגיש שהמטען הזה, המטען החברתי הקשה, או, אני אקרא לזה בצורה אחרת, הקשיי קליטה שיש לכל מי שהגיע לפה, אתה מרגיש שזה מה שהופך אותנו בעצם לישראלים בתרבות שלנו? מה שהופך אותנו לישראלים זה אך ורק דבר אחד, השפה העברית okay. והמדינה שבה אנחנו חיים, אבל זה משני. Okay. אבל קודם כל זה השפה העברית, כי יש ישראלים שגרים באמריקה. נכון. והם ישראלים. טוב, הכמיהה שלי זה שכולנו נהיה ישראלים, כולל הערבים, היהודים, חרדים, חילונים, שכולנו נהיה ישראלים. אני... עם השנים יותר ויותר מסויג מהזהות היהודית. כן. היא מקשה עליי, היא כבדה, היא מדירה, היא עושה לי צרות. כן.
כן. הזהות הישראלית היא נפלאה. היא נפלאה. היא יותר ויותר מזמינה. כן. אנחנו מדברים עכשיו, בימים האחרונים כולם מדברים על ראש ממשלתנו שפנה אל המגזר הערבי. כן. אם היינו אומרים את זה לפני 5 שנים, זה היה בלתי נתפס. נכון. אנחנו בדרך לשם. אנחנו בדרך למדינה דו-לאומית, שיקראו לה, לא יודע איך, כרגע כן. קוראים לה ישראל. והזהות שלנו היא קשורה לשתי לשונות, עברית וערבית. ולדעתי, אנחנו גם בדרך לזה שעוד כמה דורות הלשונות האלה יתמזגו. כן. יהיה משהו חדש. אנחנו לא חושבים על זה, אבל גם, הרי אנחנו אומרים שהיהודים לא יודעים ערבית, וזה נכון. נכון. אבל אנחנו יודעים המון מילים בערבית. וגם אני רואה יש הרבה ערבים שלא יודעים עברית. שזו תופעה שאני נתקל בה. אתה בעצמך חיפשת טקסט בערבית כדי להלחין אותו, או כדי ליצור ממנו יצירה מוזיקלית? עשיתי את זה מעט. אני אתחיל דווקא במשהו אחר, שבאלבום הראשון שהוצאתי, הוצאתי אותו בעברית, אנגלית וערבית. ההסברים היו בשלוש שפות, והיום אני דיקן באקדמיה, כל הודעה שאני מוציא לסטודנטים יוצאת דו-לשונית, בעברית וערבית, אוטומטית. אין שום דבר שיוצא רק בעברית. זה כבר שינוי. זה כבר שינוי. כן, זה מתחיל אצלנו. ביצירות שלך, המגוון הכל כך רחב של היצירות והעשייה הכל כך גדולה, אפשר להבחין במין, אני, כן? אני יכולה להבחין, אווירה קלאסית וכמיהה לייצר מוזיקה שהיא דומה למוזיקה הקלאסית המערבית, וכאילו זה הדרך להתבטא. צודקת או... זה מורכב. קודם כל, המוזיקה שלי היא מאוד לא עדכנית, כביכול, והיא לא שייכת לאיזשהו זרם מובהק, או לפחות לא הייתה שייכת לזרם כשהתחלתי לכתוב. אני הזדהיתי מאוד עם מלחינים שרובם כבר לא היו בחיים או היו מאוד זקנים כשאני התחלתי לפעול. וזה קשור היה לחוויות מוזיקליות מכוננות שלי כילד, שקשורות גם הרבה למקום הזה ממש, לספרייה הזאת. וואו. אני עוד זוכר טוב את נחמה ליפשיץ, הספרנית. נכון. וצבי אבני היה המנהל של הספרייה הזאת כשהייתי ילד. נכון. ואימא של אילן שול הייתה פה ספרנית, עליה שלום. אני זוכר את כולם, והסיבה שהגעתי לכאן הייתה קשורה כמובן לסביבה שבה גדלתי, שבה למוזיקה הייתה משמעות מאוד עמוקה. אגב, פחות להורים שלי, יותר לדור של הסבתות שלי. אז אני התחנכתי לתוך איזשהו משהו שבעצם לא היה שייך לכאן ועכשיו הארץ ישראלי באיזשהו מקום, אבל אני זוכר כמה זיכרונות מאוד חזקים, חלקם ממש בתור ילד קטן. אחד הזיכרונות הראשונים שלי הוא לפי מה שאני עושה חשבון, הוא עוד לפני גיל 4, אבל זה זיכרון מאוד חזק. ברנשטיין היה פה בארץ וניצח על סימפוניית קדיש בפרמיירה, וחנה רובינה הייתה הקריינית, וסבתא שלי ואבא שלי שרו במקהלה. והם לקחו אותי לחזרות. ואני זוכר, אני זוכר בעיקר את המוזיקה. אני עד היום זוכר את הנושאים של הפוגות, והתגדל והתקדש, מה שהם שרים וכל מיני דברים. זה קשור לאירוע עצמו, אחד שסבא וסבתא שלך שרו שם. סבתא ואבא. ואבא? כן. אבל זה לא רק זה, אחר כך יש את קנטת על השבת של סתר. וואו. עם גרי ברטיני שהם שרו, ואני זוכר את הרגע שזה נפתח, שיר השירים אשר לי שלמה, מירה זכאי וגילה ירון, עליהן השלום. אני לא זוכר מי היו הבנים, אבל אני זוכר את הכניסה הזאת של המקהלה עם שיר השירים הזה, ואחר כך שהם עונות באמונים בקוורטט של צולנים, והפרק השני המהיר, הריקודי. אחר כך אני זוכר, באופן ממש מרטיט מבחינתי,
את נעים זמירות ישראל של פאול בן חיים, את כל היצירה הזאת עם הנבל והצ'מבלו, ובעיקר הפרק האחרון, דדדי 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 דדדי, את הדבר, אני יושב בתור ילד מרחוק בעולם, נתנו לי להיכנס לאיזה חזרה, ואני רואה את פאול בן חיים גבוה כזה, עם משקפיים, והמנצח היה לדעתי גיאורג זינגר. ואני זוכר שהמוזיקה הזאת פשוט הקטה אותי באיזה מין הנאה בלתי נתפסת, זה רגעים מכוננים. עכשיו כמובן שזה מתערבב עם המוזיקות האחרות, הלא ישראליות ששמעתי שקשורות לאולם הקונצרטים. אז אף על פי שעם השנים נפתחתי למלא מלא מלא עולמות, זאת אומרת אני יכול להגיד לך עכשיו על כמה שירים שרצים כרגע ביוטיוב שהתלמידים שלי מהתיכון שומעים, של זמרים פופולריים עם מיליארד צפיות ביוטיוב, ואני אוהב את זה. כן. אבל אם את שואלת אותי מאיפה באה שירתי, היא באה מהיכל התרבות של שנות ה-60. כן. ומהמקום הזה עם הספרים והפרטיטורות שהיו פה, שהייתי לוקח כל פעם הביתה ומחזיר, ונחמה שהייתה ממליצה לי מה לקחת, וממש עושה לי מין כזה סמינר, מה כדאי שאני אשמע. ולמדת אז מוזיקה בצורה סדורה? לא, לא, תכף נגיע גם לזה. אבל אני גם רוצה להגיד משהו גם על הזמר העברי. הזמר העברי היה נוכח בעיקר בימי שישי, כי אמא ואבא מאוד מאוד אהבו זמר עברי והיו שרים, ולאמא גם הייתה מחברת שהייתה כותבת את המילים של השירים ושרה משם. אבל בעצם הגילוי האמיתי של הזמר העברי היה כשהגעתי לבית ספר חקלאי בפרדס חנה. כל יום שישי היינו יושבים אחרי ארוחת ערב, והיה אקורדיוניסט שקראו לו חנניה, והיינו שרים ארץ ישראל עם שיקופיות. כן. ואני קודם כל הייתי מוקסם מנגינת האקורדיון שלו, והוא קלט את זה, אז הוא התחיל ללמד אותי אקורדיון. וגם השירים האלה ייקו באיזה מקומות לא צפויים. לא הכרת עד אז את הכרתי אותם, אבל לא הכרתי אותם באופן ולשיר אותם. שרתי אותם בבית, אבל לא הייתי מודע עד הסוף למשל ההרמוניה שלהם. ואז זאת אומרת, לא מדויק, היה ספר של ספרי שירה שהיו בבית, וליוויתי לפעמים את אמא על הפסנתר, אבל בפרדס חנה זה פתאום קיבל איזושהי תאוצה מטורפת, והרגע המכונן מבחינתי עם הזמר העברי היה שבאתי לקיבוץ שדה בוקר, באחד הביקורים הראשונים שלי, וזה היה ערב ראש השנה, וביקשו ממני לנגן על הפסנתר, והקשבתי לשירים שלהם, פשוט התחלתי לאלתר, והאצבעות הלכו מעצמם. כי הכל היה שם, כי הכל היה. ופתאום מצאתי את עצמי מנגן את המנגינות האלה עם כל מיני הרמוניות חדשות שאני ממציא, ואני מסתכל מסביב ואני רואה שכולם מאוד נרגשים מהדרך שאני מלווה את השירים. אני זוכר שהיה שם את אין אפשר, כן. של דוד זהבי, שאת זה זכרתי איך שחנניה ליווה. הוא היה עושה מודולציה חצי טון כל בית כדי ליצור ריגוש, ולאט לאט מארמן בהרמונים שנעשו יותר ויותר חריפים, קרומטיים, וזכרתי את זה, אז עשיתי את זה. ואני מוכרח לומר שדרך האלתור של השירים על הפסנתר, הבנתי גם יותר טוב אחר כך את רחמנינוב ואת צ'ייקובסקי, שגם השתמשו כל כך הרבה במוזיקה העממית שלהם. כן. ופתאום הרגשתי שמרדכי סתר, או פאול בן חיים, או מרק לברי, חלקם הלכו עם זה עד הסוף, בחלק מהיצירות, בעיקר מרק לברי, אבל למשל מרדכי סתר נבהל מעצמו, ואחרי תיקון חצות הוא הלך פתאום למקומות אחרים לגמרי, אוונגרדים, מודרניסטים, ואני עד היום, זה אניגמה בשבילי. מה עבר על מרדכי סתר? כי היצירות המוקדמות שלו, כמו הקנטטה לשבת, כמו תיקון חצות, הן פשוט מדהימות, הן בעיניי גאוניות. נורא חבל לי שהוא לא המשיך עם זה. אולי היה לו קשה, אולי נגמרה לו השראה, אבל הוא בסוף חייו כתב לפסנתר בלבד, כן, וזה הלך ונהיה יותר שקט. יותר ויותר סקפני, כמובן. אבל מה שאני מנסה להגיד זה
הדמויות האלה אחר כך התערבבו עם עוד כמה דמויות. אחד מהם שהייתי מאוד סקרן לגביו היה משה וילנסקי, שבעקבות כמה דברים שאמרו להיות בפרדס חנה עליו, התחלתי להיות סקרן לגביו, ומצאתי את עצמי הולך מיוזמתי לשמוע הקלטות בבית המורה. הם היו מקליטים בבית המורה שירים עם זמרים, ונתנו לי לשבת מאחורה, וראיתי את וילנסקי מביא את התווים, מחלק לנגנים. ושימון כהן מנצח. ושימון כהן מנצח. ואז לאט לאט התקרבתי, ויום אחד אפילו ישבתי מאחורי משה וילנסקי, הוא ישב עם הפרטיטורה, והצצתי לראות את הפרטיטורה. ופתאום הבנתי שוילנסקי וארגוב, מרדכי זעירה, הם בעצם לא כל כך רחוקים מפאול בן חיים ולברי. בעצם מהרבה בחינות לברי נותן איזושהי תמונה אמנותית שמתבססת הרבה מאוד על העבודה שלהם, וגם הם לוקחים הרבה מהמלחינים האמנותיים לתוך העיבודים שלהם ולתוך האופן שבו הם מלווים. והכל פתאום, איכשהו נוצר איזה שיג ושיח פנימי אצלי. למשל, ניתן לך דוגמה. כשהייתי סטודנט בטנגלווד, היה קונצרט עם שירים של צ'ייקובסקי. ישבתי שם מוקסם, לא הכרתי שירים של צ'ייקובסקי קודם. כשחזרתי ארצה, הדבר הראשון שעשיתי, הלכתי לספרייה ולקחתי, השאלתי שני ספרי לידר של צ'ייקובסקי. ישבתי וניגנתי אותם. ופתאום הבנתי המון דברים על הזמר העברי. פתאום הבנתי... מאיפה זה בא? מאיפה משהו מסוים. אני אגיד לך מה בא. האופן שבו תופסים את ההרמון של המלודיה, פחות הצד המלודי, כן. אלא ההרמון של המלודיה העממית, וזה מאוד ריתק. המסורת הרוסית, אומרים את הרבה שאנחנו מושתתים על המסורת הרוסית. כן, כן, בהחלט. אני גם חושב שבן חיים דרך אגב, בוודאי היה באיזשהו שיג ושיח, מודע או לא מודע, עם המוזיקה הסובייטית של זמנו, שסטקוביץ', פרוקופייב, חצ'טוריאן, כמובן. אתה מספר על איך ליווית ואיך עשית, אבל אני לא שמעתי ממך שלמדת פסנתר, שלמדת את... כן, אז אני אגיד על זה גם משהו. כן. היו לי שתי סבתות מאוד מאוד משמעותיות. אחת הייתה במושב. אוקיי. ואחת הייתה פה בתל אביב, גרה ברחוב ג'בריטינסקי, לא רחוק מפה. הסבתא של פה הייתה גרטה וולפה. היו לה נעורים מאוד משמעותיים בברלין, והיא הייתה פסנתרנית נפלאה. היא אמנם למדה בסמינר לגננות ולמורות לגיל הרך, אם אני מבין נכון, בברלין, בסמינר יהודי. כן. בסמינר עברי. אבל היא הייתה פשוט פסנתרנית נפלאה, וגם קראה תווים נפלאה, והייתה לה שמיעה מצוינת. והיא גם אלתרה מאוד יפה. עכשיו, אני ביליתי אצלה המון בתור ילד, ו... אני חושב שאני לא יכול בדיוק לשים את האצבע איפה זה התחיל, כי אני לא זוכר, אבל מאז שאני זוכר את עצמי, אני קורא תווים ומנגן פסנתר. הרבה לפני שלמדתי לקרוא ולכתוב. מדהים. ובאמת השגיאה הכי גדולה הפדגוגית שעשו איתי זה שאחר כך הסבתא שלי ואבא שלי החליטו להעביר אותי למורה. אהה. והמורה הזאת... ניסתה לעשות סדר. ניסתה לעשות סדר, והיא ממש הייתה מאוד קשוחה ו... אני הייתי יוצא בדמעות מכל שיעור בוכה, ממש בוכה. וזה היה מאוד טראומטי. והפתרון שלי לזה היה למרוד בה, ומרדתי בה בשתי צורות. אלתרתי המון, והתחלתי לנגן דברים מהאוזן, שאני שומע בכל מיני מקומות. כן. ואז, בלי שום קשר לשיעורים שנתנו לי על הפסנתר, התחיל עוד דבר ששיעור קשור למקום הזה. התחלתי להשאיל ספרי תווים של פסנתר, ממש לא מחומר הלימודים שהיא נתנה לי, ועשיתי לעצמי את הסמינר שלי, שהתחיל עם זה, כי הספרנית פה אמרה לי, זה ממש קשור לפה, אני עמום שאנחנו עושים את הרעיון פה. אמרה לי שכדאי מאוד שאני אכיר את הפרלודים והפוגות של באך. אז פשוט לקחתי את הפרלודים של הפוגות של באך, והתחלתי לקרוא אותם בבית. מה שהמורה... נצבוע לא נכון. מה שהמורה לפסנתר אמרה שאתה עוד לא מוכן לזה. שום דבר, מה זה, ניגנתי שם הספר... סולמות. סולמות, ואני יודע מה, חולדה גרד בוך, הספר לפסנתרן המתחיל, שזה נורא שיימם אותי. כן. ופה ניגנתי באופן עילג, אבל עקבי, פרלודים ופוגות של באך, ואחר כך סונטות של בטהובן, זה היה הדבר הבא, שזה גם, אחר כך שהיא שמעה, שלפני איידן ומוצרט, אני כבר רצתי לנגן... בטהובן. בטהובן, כן.
אבל היה עוד משהו שקרה לי הרבה, זה שאם הייתי שומע משהו ברדיו או בקונצרט, אז הייתי בא הביתה ומוריד את זה מהזיכרון ומהאוזן. אז שמעתי את האורטוריה יהודה המכבי של הנדל. כן. הייתי בכל החזרות, והייתי חוזר הביתה ומנגן. איך, מה זאת אומרת, נתנו לך להיכנס לחזרות? סבתא נתנו... שלי שרה במקהלה הפילהרמונית. בימים שעוד אמנון לוסט, אוטו לוסטיג ניצח על, על המקהלה הזאת, ואבא שלי גם היה טנור במקהלה תקופה, אחר כך הוא עזר. אבל אני ביליתי איתה המון בדברים האלה, ואני זוכר, וגם לפעמים הם היו עושים חזרות אצלה בבית, האלטיות. או לפעמים במלטיות והסופרניות, ואז היא הייתה מושיבה אותי לקרוא להם את התווים. והבית שלה היה מלא בפיאנוס קורס של כל הדברים, מהמתאוס פסיון עד זולטן קודאי. הבית ספר הכי טוב ש... פסלמוס הונגריקוס. כן, שמוזיקאי צעיר יכול לקבל בעצם. וגם היא וכל האנשים, ובעיקר האנשים המבוגרות מסביב, מאוד... מה זה פרגנו לי? הם סמכו עליי, ואני הייתי צריך לנגן. ואם עשיתי שגיאה, אז הם צעקו עליי, בטוב, כאילו, ואני מאוד נהניתי מזה, זה היה כיף. כן. אחר כך עברנו לרחובות, כשהייתי בכיתה ג', ואז נפגשתי עם מורה מאוד משמעותית בשבילי, רות ברודי. רות ברודי? כן. וואו. שהיא הייתה פדגוגית מדהימה. משום שהיא הבינה בדיוק אם יש לה עסק, ובמקום להכריח אותי ללכת באופן דידקטי, היא התחילה לקרוא איתי ארבע ידיים, ונתנה לי לכתוב מוזיקה, ובעיקר מה שרציתי לנגן, היא סידרה לי את האצבוע, ודיברנו על היצירות, והיא שלחה אותי לקרוא ספרים. מדהים. ופשוט אין לי מילים להודות לה, היא פשוט הפכה אותי למוזיקאי. נסיבות חיי, מות אמי, כן. נישואיו של אבי, נולדו עוד אחים, יש לי שני אחים מאמי הראשונה, שני אחים מאשתו של אבי, אמנו השנייה. כל הדברים האלה הובילו אותי, אני מדבר כרגע באותה תקופה, לזה שהלכתי לבית ספר חקלאי בפרדס חנה, ושם כל האיכויות האלה פתאום באו לידי ביטוי, כי פתאום ניגנתי בכל מיני... אירועים. ערבים ואירועים, ואז חנניה גילה אותי, אז הוא נתן לי גם עבודה, והיה עוד מורה בשם הופמן, שניהל את תזמורת כלי הנשיפה של בית ספר, אז הוא התחיל לתת לי לכתוב עיבודים. ואמר לי שנתן לי כל פעם איזה כלי נשיפה אחר, אמר, כך תלמד ותחזור, חסר לי טרומבון, איזה שני צלילים וחצי, טרומבון שלישי. אז מה שקרה זה שהמחסן כלי נגינה שם, ורק לשבת בחזרות שהם עשו, בסופו של דבר כתבתי שם לא מעט מוזיקה. גם עיבודים וגם התחלתי בעצם לכתוב מוזיקה שלי. ושם אני הייתה בעצם מלחין. כן, כן. למרות שעוד קודם, בזה שהבדרת... לא, כבר בגיל שבע כתבתי כן. איזה משהו. כן. והבראתי אותו לסבתא שלי שמאוד התרגשה. ואמרה לי אבל שזה נורא דומה לדביסי. אז אני פשוט זוכר את זה, אמרתי, כן. דביסי, אוקיי. אז עכשיו אני צריך לדעת מי זה דביסי. יפה. והסבתא הזאת נפטרה... כשעוד לא הייתי בן... רגע, אני מנסה להיזכר מתי סבתא נפטרה. עוד לא הייתי בר מצווה, הרבה לפני הבר מצווה, ואני רק זוכר את האובדן שלה כשבר מאוד מאוד גדול. עכשיו, הצד השני של הבדבעה הזאת, הסבתא של המושב, שלא ידע אפילו לדבר עברית, דיברה רק גרמנית, אבל גם היא מאוד אהבה מוזיקה. ובתוך כל עבודות הבית והגינה והחקלאות, תמיד הייתה מוזיקה קלאסית, הפטפון כל הזמן. עבד. עבד. והדבר שאני הכי זוכר שהיא אהבה זה השירים של שוברט. וכשהייתה באה אלינו לעיר, אז אני הייתי מנגן לה את השירים של שוברט, והייתה יושבת ושרה בעל פה את השירים האלה. ואני אפילו זוכר כמה פעמים שבאופן אינסטינקטיבי, אני לא מבין אפילו מי אמר לי את זה, טרנספסתי את השירים שיתאימו לה, שיהיה לה יותר נוח לשיר. וואה. אז אלה החוויות. אלה משהו, לא, זה... קודם כל, יש לך ממה לקחת, יש לך כן. מאיפה להתחיל את כל עבודת הקומפוזיטור, ובעצם הבחירה שלך היא הבחירה שלך. כן.
אי אפשר להתבקש מזה. אני רק רוצה להגיד, היות ואנחנו פה באזור, האזור הזה היה מלא מוזיקה קלאסית פעם. כן. מכל בית שמעת מוזיקה קלאסית או זמר עברי. נניח אם היה שיר חדש של שושנה דמארי, כן. או של חווה אלברשטיין, אז שמעת אותו פה. שמעת אותו פה יוצא מהחלונות של הבתים. ואני זוכר זיכרון גם כן שהוא זיכרון מכונן. אני הולך עם סבתא ברחוב סוקולוב. ועל אחת המרפסות יושבים אנשים בסוף יום עבודה עם גופיות, אני זוכר, עם כן. גופיות כאלה. חם, לא יודע. כן. והם מנגנים. ויושבים שם חמישה אנשים ומנגנים. די די דה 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 די דה דה די דה דה די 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 את המוצרט, את הקוורטט קלרינט, את ההתחלה. וסבתא שלי אומרת לי, אתה שומע את זה? זה אחד מהמאסטרפיס, כך היא אמרה, לא הבא, מאסטרפיס הכי גדולים שנכתבו, זה הקווינטט, קלרינט קווינטט של מוצרט. עכשיו אני, זה דבר כזה מיד ישר יצר אצלי סקרנות, זאת אומרת, אחרי שבוע התווים היו אצלי, גם פה מהספרייה הזאת, ולמדתי את היצירה הזאת, ואז גיליתי את הקווינטט של ברמס, ואז, אני כבר לא זוכר אפילו מי אמר לי, אחד הדודים, שאם כבר מדברים על קווינטטים, אז איך אני לא מכיר את הקווינטט בדו מז'ור של שוברט? נכון, איך יכול להיות? איך יכול להיות? אז זהו, אז השיג ושיח היה קלאסי מאוד, כן. ומאוד בועתי, הוא שייך לנישה מאוד מסוימת. אני חייבת להגיד ששלושה מחבריי המוזיקאים באמת מפה, מצ'רניחובסקי ומרחוב גאולה, כמובן שהם לא גרים פה היום, אבל זה בנעורים שלי, זה היה גם איזשהו מקור נחמד למוזיקה. אני רק רוצה להגיד שכל זה לצד מפגש קבוע עם דברים מוזיקליים לגמרי אחרים שקורים, חוץ מהזמר העברי. קודם כל, אני גרתי ברחוב אורקנוס, ושמה קורה מתחתנו היה גר איש, אני כבר לא זוכר את שמו הפרטי, אבל כולם קראו לו מזרחי, והוא היה איש מקסים, הוא היה מסרי, והוא פעם בשבוע, אני חושב שזה היה יום רביעי בערב, היה שומע את אום קולטום. היה שידור ישיר, היה לו טלוויזיה. נכון. שחור לבן הייתה לו. ואני יום אחד עמדתי על יד הדלת שלו, ובדיוק אשתו באה והיא קלטה שאני מקשיב למוזיקה, ואז היא אמרה, אתה רוצה לבוא? ונכנסתי, ומאז, אני לא זוכר כבר כמה פעמים, אבל הרבה פעמים, ירדתי אליו וישבתי על ידו, פיצחנו גרעינים ושמענו שידור ישיר ממצרים של אום קולטום. זה היה הטלוויזיה המסרית, היה לו אנטנה למצרים. עוד לא הייתה טלוויזיה ישראלית. ואני זוכר שזה, אני עוד מכיר עד היום, מלא מנגינות משם, זה הרוב עבדל וואהב, דרך אגב, איזה מוזיקה יפה. וגם היו לי, כשעברתי לרחובות, היו לי הרבה חברים שהפגישו אותי עם סוגים שונים מאוד של מוזיקה, וגם התחלתי לגלות את הפופ ובעיקר את הרוק המתקדם. וכאילו, בנעוריי גם פתאום, כמו הרבה אנשים, גיליתי את פינק פלויד ואת יס ואת כל הז'אנר הזה, כמובן הביטלס. ובפרדס חנה כולנו אהבנו את פרדי מרקורי ולהקת קווין. אז הייתי צריך עכשיו גם פיתוח שמיעה להתחיל להוריד את כל השירים המאוד מסובכים של פרדי מרקורי, חלקם מאוד מסובכים. אז נחשפתי גם לעולם הזה. לז'אנר הזה. קודם כל שאתה יכול להכיל את זה, זה כבר הרבה שאפשר להכיל את זה. זה נהדר. בעצמך, כששמעת את כל הזמר העברי הזה, לא אמרת, אולי אני רוצה להיות גם כן משה וילנסקי. ולצאת עם אני שיר. מאוד רציתי, וגם כתבתי שירים, וגם הלחנתי שירים הרבה. כן. אבל אני הייתי, בגלל שלא הייתי שייך לשום סביבה תומכת של מוזיקאים, לא למדתי בתלמה ילין. אוקיי. לא הייתי שייך לאיזושהי לא הייתי בלהקה צבאית. כן. אז מה שקרה, היו לי שנים רבות של חוסר ביטחון נוראי. היום אני מצחיק אותי, אבל נורא התביישתי לנגן, ונורא התרגשתי לנגן בפני אנשים בעלי סמכות. זה היה מכניס אותי לסטרס, וזה נשאר בעיקר בדלת עמותיי, או בין חברים, או בקיבוץ. הקיבוץ היה מקום נהדר לבוא לידי ביטוי בלי לפחד. אז כתוצאה מכך, רוב הכישרון המלודי שלי הלך לשירים של הקיבוץ. כתבתי המון שירים לחגים ולמועדים, כתבתי הרבה עיבודים.
והמוזיקה הזאת שנוצרה בקיבוץ, גם הזמר העברי שנכח בה, וגם השירים שאני עצמי הלחנתי, היו איזושהי תשתית בסופו של דבר לקומפוזיציה שלי. שהיא, בעצם מתי הגשת את הפרטיטורה הראשונה שבוצעה על ידי מוזיקאים מקצועיים? מתי זה קרה? בתוך כל ה... וואו. אם אתה זוכר, אני לא יודעת. תראי, אני כתבתי כמה יצירות באקדמיה, שבוצעו באקדמיה. אחת מהן הייתה רביעיית כלי קשת הראשונה שלי, שבסופו של דבר זכתה בפרס בלואיביל בפסטיבל, מדינת קנטקי. דרך אגב, זה היה בשנה שגם ליגטי וגם פנדרצקי היו בפסטיבל, אז זכיתי לפגוש את שניהם, והיצירה הזאת נוגנה שם על ידי רביעייה פנטסטית בשם רביעיית קרבני. ובאותה תקופה גם סיימתי דואט לשני פסנתרים, רק פרק ראשון, שהוא ממש זמר עברי. טה טה דה די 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 דה די דה דם, אבל זה זמר עברי שמנוגן בבית כנסת רפורמי של יקים. באיזשהו מקום, אם אני חושב על זה היום. זאת אומרת, זה משהו שעוד... וגם את זה ניגנו שם, באותו פסטיבל? אז מה שקרה, זה נורא מעניין. הרביעייה הזאת היא... מאוד מצאה חן בעיני אנשים, ואז הם הציעו לי ללכת לטנגלווד, ובאמת שנה אחרי זה הלכתי לסמינר בטנגלווד, הם שלחו לי המלצות והתקבלתי, והבאתי להם את הרביעייה הזאת בטנגלווד, והם אמרו, זה יפה מאוד, אבל זה לא מספיק מודרני. זה לא יוכל להיות בפסטיבל שאנחנו עושים של כל המלחינים הצעירים פה, ועל פניו הייתי צריך להיעלב מזה. אבל אמרתי להם, טוב, בסדר, מה אני יכול לעשות? זה אני. זה אני. ואז הם אמרו, אבל אנחנו נבצע את זה, יש קונצרט קאמרי שבו מבצעים גם בטהובן וזה, ואני לא זוכר מה, אבל זה יהיה שם. ואז אמרתי להם, אבל רגע, אם זה ככה, אני גם רוצה פיצוי. אני גמרתי פה עכשיו דואט. כן. אני רוצה שתנגנו אותו גם, כי כתבתי אותו פה בטנגלווד. אז הם אמרו, בסדר. והביאו שני פסנתרנים פנטסטיים שניגנו את זה גם באותו קונצרט. אז היו שתי יצירות שלי. מדהים. והדבר המדהים שקרה הוא שהקונצרט של המוזיקה בן זמננו היה מעט קהל, והיו שם שני מבקרים חתומי סבר שכתבו ביקורת לא טובה כל כך על המלחינים. היצירה שלי הייתה בקונצרט מלא עד אפס מקום של אנשים שבאו לשמוע ברמס ובטהובן. ואז גם הייתה ביקורת על הקונצרט הזה, והיה ביקורת ממש טובה על שתי היצירות שלי. שזה שיחק לטובתך בסופו של דבר. בסוף כן, וזה סיפר לי יותר מהכל זה שאתה צריך איכשהו לשמור על האמת הפנימית שלך. ולהיות אתה, כאילו, לא משנה מה. בכלל, בתור עורך, אתה גם עורך תוכניות, ועשית כמה פסטיבלים, כמה, הרבה, של חג המוזיקה הישראלית. אבל אני רוצה להגיד משהו שכן, אני חושב, נוגע לשנינו, זה הביצוע הראשון המשמעותי של יצירה שלי בארץ, היה אהבת שמשון. אם את זוכרת אותה. לחליל? מה? אהבת לא, שמשון? לא, אהבת שמשון הייתה יצירה, איכשהו, היה נדמה לי שאת איכשהו קשורה לעניין, אפילו שאולי ניגע יכול שם. להיות, יכול להיות. זאת אורטוריה למקהלה ושני זמרים ותזמורת קטנה, מוזיקה נובה. כנראה שאני קשורה לזה. זיו בן הפיק את זה, יחד עם אסטרית בלצן, שעד עוד עסקה בהפקה. אז הייתי שם. כן, היית שם, אני חושב שניגן כן. קלרינט, כן. יש לי איזשהו זיכרון. כנראה לי הייתי שם. עם מקהלת ילדי ירושלים, זה היה ערב. אני זוכרת את זה, כן. 100 שנה יום הולדת ללאה גולדברג, כן? אני חושב. כן. ואז ניגנו את היצירה הזאת, והיצירה הזאת זכתה לביקורות קשות מאוד בעיתונות, אבל מבחינתי היא אבן דרך מאוד חשובה, כי לקחתי את השירים של לאה גולדברג, אהבת שמשון, 4 שירים, והלחנתי אותם כזמר עברי בעצם, והעיבודים שעשיתי לה זה שירים שלי עצמי. כן. מושפעים מאוד ממשה וילנסקי. שכחתי להגיד שלקחתי אצלו קצת שיעורים פרטיים גם. מעולה. והייתי ממש קרוב אליו כשהוא היה כבר זקן. זאת אומרת, אני הרגשתי קרוב אליו, כן. בוא נאמר. מאוד אהבתי אותו. אהבתי אותו כאדם והרצתי אותו. אני עד היום מעריץ אותו כמוזיקאי. כן. ואני גם חושב שהוא היה פדגוג גדול. אני חושב שהוא היה מורה נפלא. אתה יודע, אתה היית שם. זהו, יש כמה דברים שלמדתי ממשה, שעד היום אני מלמד. אחד זה הנושא של אל תלחין את השיר לפני שקראת את הטקסט המון המון פעמים, והפנמת אותו עד הסוף והבנת מה הוא אומר לך. והדבר השני היה, אחרי שסיימת את המנגינה, תראה שאתה מצליח לשיר את השיר בלי בעיה.
שאתה מסתכל על המילים של השיר ואתה זוכר את המנגינה גם בלי להסתכל על התווים. אם זה עבר את המבחן הזה, תלך מהר ותכתוב קאונטר מלודי, אני זוכר, קאונטר מלודי. וואו. מנגינה משנית שהיא תשמש אותך כמבוא לשיר, למעברים, ובבית השלישי היא תהיה קונטרפונקט לזמר, היא תהיה גורם ריגוש. ועד היום אני הולך עם זה. זה לא יאומן. שלושה דברים. זה לא יאומן. עצה שארגוף פגשת? עצה שארגוף פגשתי פעמיים, אבל לא הכרתי אותו אישית. פגשתי אותו פעם כשידידי הטוב מנחם ויזנברג ארגן מפגש לתלמידים של משכנות שעננים, של יחידת המוזיקאים המצטיינים. סליחה, איך זה נקרא? המוזיקאים הצעירים, או לא זוכר איך קוראים. אני יודעת על היחידה הזאת, כן. אז פגשנו את סשה ארגוב בביתו, ופעם שנייה, בקונצרט הזה של אהבת שמשון, סליחה, זאת הפעם הראשונה, היו גם שירים שלו. נכון. ואז אחרי זה ישבנו יחזקאל בראון, סשה ארגוב ואני בלובי של מוזיאון תל אביב, וקשבתי לשיחה שלהם. ככה, הסתכלתי על שני הענקים האלה. ודרך אגב, לגבי יחזקאל בראון, אני מאוד מתרגש שאני נזכר בזה, כשהיצירה הזאת נגמרה, ניגש אליי איש, ואמר לי, זה היה מאוד מאוד יפה, ואל תפחד מביקורות, תמשיך ככה, ואם אתה רוצה, אנחנו עכשיו יושבים, אז שאלתי אותו, מי אתה? והוא אמר לי, יחזקאל בראון, ומאוד מאוד הרצתי אותו, וגם שרתי כבר כמה מהיצירות כן. שלו למקלה בעצמי, כי בינתיים הייתי קצת במקלת האיחוד, והכרתי את שירי פסח שלו, ואת שיר השירים שלו, אז מאוד התרגשתי מזה, וככה בעצם התחילה ידידות מופלאה בינינו. בערב הזה, הערב הזה של לאה גולדברג באמת קשור לעבר שלי בקבוצת מוזיקה נובה, ובכלל בקונצרטים הגדולים שעשינו מחוות ל משוררים, או עשינו גם לפול צלן, ואחרי זה לאה גולדברג, ועוד אורנה אלשטיין היה אחר כך. אני זוכרת את התקופה הזאת שהלכנו עם זה. אני רק רוצה להגיד שבקונצרט הזה השתתף זמר שעד היום אני בקשר עמוק של עבודה איתו, עופר קלף. זאת הייתה פחות או יותר הופעת הבכורה שלו, והוא לא שר אופראי. כן. הוא שר כמו שושנה דמארי. והזמרת שלקחתי, כבר לא שרה כל כך היום, אבל שפניתי לה את האיריס אז ויצמן, היום איריס איוון, זמרת עם אלט נפלא, קצת מזכיר את האלט של מירה זכאי, שהכרתי אותה משום שבאותה תקופה היא הייתה ברתמים, בנגב. כן. והיא שרה הרבה זמר עברי. זאת אומרת, אני חיפשתי שני זמרים שישירו בעצם זמר עברי אמנותי. כן. עם תזמורת ומקהלת ילדים. כן. אתה, בשתי מילים, אי אפשר להגיד את זה ככה, אתה משלב ביצירות שלך בעצם את הבסיס הזה שאתה הולך איתו בכל חייך, בין הזמר העברי לחינוך הקלאסי, ולאהבה האישית שלך לאותן מלודיות ולאותו ז'אנר, ואתה מכניס כמובן, מייצר... זה, ויש לנו פה כמה דיסקים, שהבאת... זה רק שניים, זה שני עותקים של אותם שניים. אוקיי, אז ששניהם הם... אני מראה את זה למצלמה הזו. התרת נדרים. כן. פואמה סימפונית מספר 7. והשנייה זה מספר יצירות. שלוש שלישיות פסנתר שלי. שלוש שלישיות פסנתר, ששלישיית ענבר מבצעת. ו... אני כמעט בטוחה שזה לא כל מה שיש לך מיצירותיך. אבל אני הבאתי את שני אלה כי הם מסמלים משהו. זהו, אז... שלישיית ענבר, אורי דרור, ליאור קרצר ומיכאל קרויטרו וייסמן, הם היו סטודנטים באקדמיה כשאני רק סיימתי ללמוד וכבר התחלתי להיות קצת מתרגל. אורי היה בין המנגנים של הרביעייה הראשונה שלי ונוצר בינינו קשר מיוחד. באותה תקופה כתבתי שלישייה לחלילית, צ'לו וצ'מבלו עבור חברה טובה דרורה ברוק, שגם כן. למדה אז באקדמיה. ואז אורי אמר לי, אנחנו מקימים שלישיית פסנתר, ואיבדתי את זה בשבילם, וזאת הייתה הצלחה בלתי רגילה.
גם כאן, אני לא יודע מאיפה בא לי האומץ הזה. אני זוכר שהראיתי את היצירה הזאת למורי ורבי מר קופיטמן עליו השלום, הוא היה מזועזע. הוא אמר לי, למה אתה כותב ככה? כבר עשית דברים כל כך הרבה יותר סופיסטיקטד, מה קורה לך? אמרתי לו, מרק, עד כאן למדתי ממך המון, קיבלתי ממך המון, עכשיו אני חייב לעשות את מה שאני שומע, את מה שאני רוצה. והוא, לזכותו יאמר, הוא ממש הבין את זה. הוא אמר לי, מיכאל, תלך על זה. נתן לי ממש את ברכת הדרך, אף על פי שזה היה רחוק ממנו. רחוק ממה שהוא חושב כקומפוזיציה. כן. והיצירה הזאת נוגנה וזכתה להתרגשות כזאת של הקהל, וזה דובב אותי לכתוב להם עוד יצירות. כתבתי להם כבר 4 יצירות, עכשיו אני דרגב תורח על יצירה חמישית, אבל חשוב להגיד שהיצירה השלישית פה היא על, על 5 שירים עבריים שכתבתי להם. בעצם כתבתי 5 פרקים, הראשון בצורת סונטה, השני בצורה של אריה, השלישי בצורה של שיר פשוט, ABA, או מין מינואט, טריו מינואט, וכולי, והאחרון הוא בצורה של רונדו סונטה, עם פוגה והכל, לפי שיר השדה של דוד זהבי, והשדמתי של ידידיה אדמון, ושיר הסנגבי של משה וילנסקי, וכשאור דולק בחלונך של סשה ארגוב, ושירת החליל של מרדכי זעירה. עכשיו, אני, כשכתבתי את זה, אני ממש הרגשתי סוג של חזון, של שליחות. שאני חייב, ובאמת בחרתי את המנגינות שאני הכי הכי אוהב. למשל, שירת החליל של מרדכי זעירה. זאת מנגינה גאונית. פא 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 דה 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 דה, פא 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 דה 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 דה. משהו מדהים, משהו עשה שם גם. יש שם, הוא זז בין שתי טוניקות. ויש שם גם איזה מין תרכובת כזאת של מזרח ומערב וחסידי וערבי ואני לא יודע מה. וזה פשוט מדהים. וגם מדהים להגיד שהשירים האלה, זה לא נכון להגיד שהם מייצגים רק את צד אחד של המפה, כי למשל צריך לזכור שאהוב האוזרי ודקלון וכל החבר'ה, גם של שכונת התקווה, להקת האוד ו... איך קראו להם? צלילי האוד והיה התקווה, שכחתי מה השם שלהם היה. הם שרו את השירים האלה. הם שרו את הזמר העברי גם כן, רק בדרך אחרת. זאת אומרת, מה שמנסה להגיד זה שהזמר העברי הזה, הוא יכול להתגלגל לכל כך הרבה כיוונים. כמו שהוא מתגלגל היום. גם היום נכון. יש לו קאברים, קאברים מזרחיים. נכון, כאילו. נכון. זה קורה. והדיסק השני? והדיסק השני קשור ל... התרת נדרים. כן, קשור לשני דברים, בגלל זה בחרתי אותו. קשור להרבה דברים. זה בעצם, זאת יצירה שהיא בעצם סוג של אלבום משפחתי. כי היא מוקדשת לגיבורים של ילדותי. לא לגיבורים הפיזיים, אלא לגיבורים שהיו שם על המדפי ספרים ובסיפורים. יש שם שני פליקסים. בעצם העולם הרוחני ש... שני פליקסים ושני שטפנים. פליקס הראשון הוא פליקס מנדלסון. אני אגיד על זה משהו גם, כי זה חשוב שידעו. בשביל המשפחה שלי, מכל הצדדים, מנדלסון היה קדוש, יחד עם היינה. אמנם הם היו מומרים, אבל הם היו יהודים מאוד מרכזיים בתרבות שאותה הם עזבו ונזרקו לארץ גזרה בעל כורחם. הם לא יכלו להתגעגע לווגנר, הם גם לא יכלו להתגעגע כל כך לבטהובן. אז מנדלסון היה הגעגוע שלהם, בו היה גלום כל הגעגוע. עכשיו, אני זוכר המון יצירות של מנדלסון מנוגנות ומושרות. לא רק השירים ללא מילים. אלא השמינייה שלו, ורביעיות כלי הקשת שלו שנוגנו המון, וכמובן אליהו. אליהו הייתה יצירה, כל פעם שעשו את אליהו בפילהרמונית, הייתה איזו התרגשות בבית. מיוחדת, אי אפשר להסביר אותה. זה לא שזה יותר חשוב מהרקוויאם של ורדי או של מוצרט, אבל זה אליהו של מנדלסון. יש לזה איזה קונטקסט שהיה גם קשור, אני יודע, אחר כך הבנתי. למוזיק גמיינדה, לקהילה של המוזיקה בברלין, היהודים היה להם תזמורת שלהם, וכל, עוד לפני שקרה כן. כל הבלגן, וזה הכל היה קשור. הפליקס השני הוא פליקס נוסבאום, שהוא בן דוד של סבא שלי, שהוא היה צייר. כל המשפחה הצליחה לברוח, רק הוא נתקע יחד עם חברתו בגרמניה, והוא מת בשואה ממש לקראת הסוף, והוא צייר את כל השואה.
יש היום מוזיאון גדול, וואו. פליקס נוסבאום באוסנבריק, עיר לידתו. והציורים שלו מלווים את כל ילדותי, תמיד דיברו עליו. סבתא סיפרה לי, סבא וסבתא סיפרו לי המון על פליקס, על דוד פליקס, התמונה של המסכה שלו. הייתה בסלון, אני לא אכנס להכל. אז זה הגיבור השני. עכשיו יש גם שני שטפנים. נתחיל עם הרחוק יותר, שטפן צווייג. המחזות שלו, הספרים שלו, ובעיקר כמובן דר ולט פון גסטן, העולם של אתמול, שהיה על המדף של סבתא שלי עוד לפני שהבנתי מה הספר הזה אומר, וכשקראתי אותו סוף סוף, הרבה שנים אחר כך, פתאום הכל הסתבר לי, פתאום הבנתי הכל. הם כבר לא היו בחיים, אבל פתאום הבנתי. פתאום הבנתי את הכל, וגם הבנתי עוד משהו, ששטפן צווייג התאבד בברזיל, אבל משהו מכל האנשים המבוגרים האלה שסבבו אותי מת כמוהו, רק הם המשיכו לחיות פיזית. כן. ופתאום הבנתי המון המון דברים שקראתי את הספר הזה. השטפן השני הוא שטפן וולפה, שהיה מקורב באיזשהו אופן למשפחה שלי. אני לא יודע עד כמה הוא קרוב משפחה, אני לא רוצה להגיד בדיוק, מאוד קשה לדעת. אבל זה ברור שהוא היה קרוב אליהם. הוא גם עלה יחד איתם ארצה, והוא גם היה לא פעם ולא פעמיים בביתה של סבתי. ובסופו של דבר גם פתאום הבנתי שפגשתי אותו. איך אני יודע? כי מסתבר שהוא היה כאן בשנות ה-60 לאיזשהו ביקור. ואז כשראיתי תמונה שלו, נזכרתי, פתאום חזר לי זיכרון שהוא בא לבקר את סבתא. הוא ישב על יד פסנתר וניגן שירים בעברית שהוא הלחין, והם שרו מסביב. למשל, אל תיתנו להם רובים, ואת שיר הגננים, שזה שיר מאוד מאוד יפה, ובעיקר המנון אחד, כזה המנון של פועלים. טה-טי-טי-טים, טה-דם-פה-דם-פם, טים-טים-פים-פם-פם-פם-פם וכו'. אחר כך הסתבר לי שהוא גם כתב מוזיקה מאוד אוונגרדית, והוא הפך להיות גם כן איזה גיבור של חיי, מאוד שבחלק מהפרימירות הראשונות שלי, בין השאר באהבת שמשון, ניגשו אליי בעיקר נשים מבוגרות ואלגנטיות, יפות, יפות מראה, ואמרו לי, אני הכרתי את שטפן, את האבא שלך, את האח שלך, עם השנים זה הפך להיות... יוצאים מישהו מאוד קרוב. כנראה היה איש כריזמטי. אז אלה ארבעת הגיבורים, ולארבעת הגיבורים האלה הוספתי את דנטה, אני אסביר. דנטה, בקומדיה שלו, הוא פחות או יותר בגיל שבה כתבתי, או לפחות הרגשתי שאני באמצע החיים כמו דנטה בקומדיה, והוא פוגש את כל גיבורי העבר של התרבות שממנו הוא בא, במין מסע דמיוני כזה אל התופת, על שלושת מדוריו. אז מהרבה בחינות זאת הקומדיה המוזיקלית שלי. אני הולך לאיזשהו מסע לפגוש את גיבורי חיי. את גיבורי חיי. אבל עוד משהו, אחרון לגבי היצירה הזאת שמאוד חשוב לי לומר, זה שהיא כתובה לתזמורת הפילהרמונית ולעומר ולבר. עומר ולבר הוא תלמיד שלי מגיל 10, והיום הוא מאוד מאוד מצליח כמנצח, ואני מאוד שמח בהצלחתו. אני מקווה שאחרי הקורונה הוא יוכל לעשות את כל הדברים הנפלאים שהוא עושה בתזמורת ה-BBC ובבית האופרה של דרזדן, ולאחרונה הוא גם קיבל את ניהול בית אופרה בווינה. וכשהוא סיפר לי שיכול להיות שיהיה לו קונצרט בפילהרמונית, אז הצעתי לו את היצירה הזאת, את התרת נדרים. עכשיו, למה היא נקראת התרת נדרים? ובזה נסיים את העניין הזה, ובגלל זה הבאתי אותה. דרך אגב, מי שעשה את החוברת היפה לתקליטור הזה, זה יובל וולפה, שהוא אחיין שלי, בן של אח שלי, אודי. הוא צייר כאן ציורים נפלאים, שמתארים את כל הגיבורים. מדהים. וגם מצוות העטיפה המאוד מיוחדת, שהיא כולה מתכתבת עם הקומדיה של דנטה. וואו. תוכלו גם למצוא את הכל באינטרנט, ביוטיוב. אנחנו ערכנו ביחד סרט עם היצירה הזאת. מדהים. אבל למה היא נקראת התרת נדרים? כי זה מאוד חשוב. אני הרגשתי שאני חייב להיפטר מהזיכרונות האלה, להתיר את הנדרים. והתרת הנדרים תהיה על ידי זה שאני אכתוב יצירה, זה כאילו מישהו לפני דיאטה,
כן. אז הוא יום קודם אוכל עוגה. אוכל את כל... לא עוגה, את כל הקינוחים. את כל, כן. אז אני קצת החלטתי שפה אני הולך עד הסוף במובן הזה שזאת יצירה נאו-רומנטית. מתכתבת עמוקות עם הסגנון של מנדלסון ושל שטפן וולפה הסוציאליסט, לא רק האוונגרדיסט, ועם המוזיקה החסידית, ועם עוד הרבה הרבה דברים. וזה אמור עומר ולבר... ועומר ניצח על זה, והתזמורת הפילהרמונית נגנה את זה פשוט נפלא, והם לא יודעים, אבל... או בעצם אולי חלק מהם יודעים. ההתרגשות שלי הייתה גדולה כי... זאת היצירה הראשונה שלי בעצם שהתזמורת הפילהרמונית נגנה. אני הייתי כבר בן 54 כמעט כשהיצירה הזאת נוגנה. אבא שלי היה מאוד חולה כבר. האבא שסיפרתי עליו שהיה במקהלה, והוא ואשתו רינה הגיעו לקונצרט הזה. אני בירכתי אותם והקדשתי להם את הביצוע הזה. וגם באולם היו כמה מהמורים הכי קרובים אליי, נועם שריף וצבי אבני, בעיקר שני אנשים ש... היה לי מאוד חשוב ומשמעותי שהם הגיעו, מאוד התרגשתי מזה, ובעיקר ישבתי שם ונזכרתי הדבר הראשון שהיה לי בראש, את יודעת, בהיכל התרבות גם אחרי השיפוץ, כן. נשארו העצים, העץ הזה, נכון, צריגי נכון. העץ האלה בצד, כן. מהיציאה כלפי מטה. וישבתי שם ונזכרתי שכשהייתי בן לא יודע כמה, 5, 6, 7, הייתי יושב שם, על יד הסריגי עץ האלה, נשען עליהם, קצת נרדם לפעמים, בזמן שהיו חזרות על הבמה. וגם בזמן החזרות על היצירה הזאת, הרבה הסתובבתי מאחורה, ופתאום באו לי כל כך הרבה זיכרונות, פתאום הבנתי כמה הרבה ביליתי בהיכל התרבות כילד. זה הכל ביחד היה סוג של התרת נדרים. מיכאל וולפה. אנחנו נגענו בקצת מעולמך המוזיקלי, ויחד עם זה כן קיבלנו תמונה מטלטלת. אבל אולי נדבר על הכאן והעכשיו קצת, או שכבר נגמר לנו הזמן. נגמר לנו הזמן, ואני חושבת על הכאן ועכשיו, ועל הפסטיבלים שאתה עושה, ושאתה עורך, ועל התלמידים שיש לך. כל מה שאני רוצה להגיד על הכאן ועכשיו הוא, שכל השק הזה, הוא השק שבזכותו, אני עושה את כל מה שאני עושה. ומה שאני מנסה להגיד עכשיו, זה הדבר החשוב, שאם יש לי עכשיו תלמיד בדואי, שמגיע ממשפחה מוזיקלית, שמנגנת על אוש, יש שם כמה נגני עוד וני, ויש לו גם כן כזה סק, סק אחר, אבל כן. גם סק. ויש לו איזושהי דמות כזאת, של סבא שמנגן, או של סבתא ששרה, אז אני מאוד מזדהה עם החוויה הזאת שלו. ואתה מעודד את זה אצלו. כן, מה שאני מנסה להגיד על הכאן ועכשיו הוא, שמה שלקחתי מהחוויה שלי זה לא את המוזיקה, לא את הסגנון הקלאסי, לא את חשיבות הסימפוניות של בטהובן, אלא את החוויה המעצבת עצמה. כן. וזה מה שהפך אותי לאיש חינוך. כן. בעצם, אני חושב, כי אני עברתי חוויה חינוכית מעין כמותה, מאנשים שבכלל לא הבינו שהם מחנכים אותי. כן, ברור. מיכאל וולפה, תודה רבה תודה על לך. שעה מרתקת. תודה לך, אביגיל. ואנחנו נחזור על זה אולי עוד פעם, עם נושאים אחרים ועולמות אחרים. וואו, תודה, בריאים. תודה. נהיה, בגלל הכוחות רוח האלה.